התלמוד, יצירת המופת האדירה שטובי המוחות היהודיים עמלו בהבנתה והעמיקו חקר בדבריה, מאז חתימתה לפני כ-1,500 שנה ועד ימינו אלה. בהיכלי הישיבות, במקומות עבודה ובבתי מדרש, צוללים בים התלמוד, לומדים, דנים, מתווכחים ומתענגים. הרב זמיר כהן, בסדרת שיעורים מן התלמוד, מסביר ומבאר, משנה אחר משנה, דף אחר דף, מנבחי התלמוד היהודי. מסכת ברכות דף וב. תניה, אבא בנימין אומר, אלמלא ניתנה רשות לעין לראות, אין כל בריאה יכולה לעמוד בפני המזיקין. אומר אבא בנימין, העולם הרבה יותר רוחני מכפי שהוא נראה. בעיניים רגילות, העיניים שלנו מוגבלות וקולטות רק את החומר שקיים בעולם. אפילו חיידקים ששייכים לעולם הטבע, העין לא קולטת בלי כלי עזר שיגדילו ויראו לנו את מה שקיים בממדים המאוד קטנים של הבריאה. קל וחומר, מערכות רוחניות שקיימות בעולם, כמו נשמת האדם או מצד שני המזיקין שכתובים פה, הוא אומר שאם הייתה ניתנת רשות, כלומר יכולת, לעין לראות, אין כל בריאה יכולה לעמוד מפני המזיקין, כלומר כל אדם היה נבהל מכל מה שהוא רואה סביבו. אמר אביי, אין הוא נפיש מינן. מבחינה מספרית, הם רבים יותר מאיתנו, יותר מבני האדם. וקי מעלן ככסלה לעוגיה, והם עומדים סביבנו כמו כסלה לעוגיה. מה זה כסלה לעוגיה? כשיש גפן, חופרים מסביב, יש כזו תלולית כזו, תל קטן של אפר שהגפן נמצא במרכז, ומסביב חופרים כמין גומה עגולה כזאת, כדי שהמים שמשקים יתרכזו באותה גומה. אז מסביב הגזע אתה רואה עיגול כזה קטן מסביב. הוא אומר כך, כל אדם ואדם, יש סביבו כמות כזו של כל הכוחות הרוחניים האלה שקיימים בעולם, שנקראים בשם מזיקים, כי כסלה לעוגיה. אמר אבונה, כל אחד ואחד מינן, אלפה משמאלה ורבבתה מימינה. כל אחד יש אלף משמאלו ורבבה מימינו. זה מה שכתוב, יפול מצדך אלף ורבבה. מה זה האלף ורבבה הזה? זה מימין וזה משמאל, שזה מקיף את האדם כשהוא נמצא בעולם. רק קדוש ברוך הוא שומר על האדם ולא נותן להם שיזיקו לו. גם כמה שאדם יותר עוסק בתורה, כך הוא יותר שמור ומוגן ומקבל מעטפת רוחנית. אצל גדולי ישראל זה בדיוק הפוך. בספר מגיד משרים מובא שהמלאך המגיד אומר למרן הבית יוסף, רבי יוסף קארו, אומר לו, אם הייתה ניתנת רשות לעין לראות, היו רואים כמה גדודים של רבבות מלאכי השרת שמלווים אותך מכל צד, והכרוז מכריז לפניך, הבו כבוד לדיוקנה דמלכה הילאה קדישה, כדאי לראות שם מגיד משרים. זאת אומרת, העולם הרבה יותר רוחני מכפי שהוא נראה. גם כשהשמש של אלישע הנביא, גחזי, נבהל וראה בבוקר את כל מחנות צבא ארם סביב ההר שהם היו שם, אז הוא אומר לו, נבהל, מה קורה כאן? אז הוא אומר, הקדוש ברוך הוא תגלה את עיני הנער הזה. כשפתח הקדוש ברוך הוא את עיניו של הנער, ראה פתאום שמסביב יש הרבה גדודים של סוסי אש ומלאכים, רבים אשר איתנו מאשר איתם. זה כוח התורה שהוא מגן ושומר, אבל מבחינת המציאות, אלמלא ניתנה רשות לעין לראות, אין כל בריאה יכולה לעמוד מפני המזיקים. אמר רבה, היי דוחקה דעה ובקלה, הצפיפות שמרגישים בזמן השיעורים, שיעורי תורה, יושבים ציבור גדול, גם כשיושבים לא כל כך בצפיפות, יכולים להרגיש כאילו שהם יותר דוחוקים מכפי שהם באמת. מאיפה הדוחק הזה? היי דוחקה דעווה בקלה, מיני הוא הווה. זה מהם, מאותם הכוחות השליליים האלה, המזיקים, שיושבים צפופים וגורמים לתחושה של דוחק. ענה ברכי דשלהה, הברכיים שמתעייפות, מיני הוא. גם כן זה מהם. ענה מנה דרבנן דבלו. תלמידי חכמים לא הולכים לעסוק בבניין ולעבוד ושהבגדים ישחקו בכל מיני דברים. אז איך בכל זאת עם הזמן הבגדים מתבלים ונקראים? מחופיה דידהו, זה שהם מתחככים בהם, אז החיכוך הזה גורם לשפשוף והוא זה שגורם לבליה של הבגדים. הנקר עדם מנקפן, לפעמים אדם הולך ונתקל והוא לא רואה שהוא נתקל במשהו אמיתי, מיני הוא, גם זה יכול להיות מהם. היימן דבאי למידה להו, מי שרוצה לדעת אותם, רוצה לראות אותם, לזהות אותם, איך הם נראים.
ליתה כתמה נהילה ונהדר הפוריה. יביא אפר ששורפים עצים ועושים מזה אפר, יפזר את זה סביב מיטתו לפני שהוא הולך לישון, ובצפרה חזה כי קרעד את תרנגולה. ובבוקר הוא יראה כמו רגליים של תרנגול, כאילו תרנגולים הלכו שם על הפסיעות של תרנגול. למה? כי אותם מזיקים, אותם שדים, הכפות רגליים שלהם זה כמו של תרנגול. היימן דבאי למחזין הוא. מי שרוצה, לפני זה הוא אמר שמי שרוצה לדעת, לא לראות אותם ממש, אלא מי שרוצה לדעת שהם היו בסביבה. לכן הוא אמר, היימן דבאי למידה להו. רוצה לדעת שהם היו באזור. פה עכשיו הלשון יותר שונה. היימן דבאי למחזין הוא, מי שרוצה לראות אותם. לתה שילייתה דשונרתה וקמתה, יביא שיליה של חתול שחור. בת וקמתה. לא רק שהחתול הזה שחור, אלא הוא נולד גם מחתול שחור. בוחרתה, בת בוחרתה. שהחתול הזה יהיה בחור, בן בחור. ולקליה בנורה. את מה? את השיליה, לא את החתול. יביא שיליה של חתול שחור, בן שחור, בחור, בן בחור. בשביל להגיע לזה צריך איזה עדר של חתולים, לגדל אותם, כדי לראות מי הבחור, ואחר כך שאותה חתולה בחורה המליטה חתול שהוא עצמו הבחור, ואז לקחת את השיליה, בתנאי ששניהם בצבע שחור, גם האימא וגם הילד שנולד, ולקליה בנורה, ולשרוף באש את השיליה הזאת, ולשחקה, אחר כך יתחן את השיליה אחרי ששורף אותה, ולמלא עיני מיני, שישים בתוך העין שלו מעט, לא מה שימלא את כל העין, רש"י מסביר, אפילו אם שם טיפה, בגלל שהעין היא קטנה, כששמים טיפה כבר קוראים לזה ולמלא, כאילו הוא מילא את זה, אבל מספיק מעט מאוד, וחזה לו, וכך יוכל לראות. ולשדיה בקופתא דברזלה, הוא אומר, כשאתה עושה את האפר הזה, לפני שאתה משתמש בו, מיד לאחר ההכנה, לשדיה ישליך אותו בגובתא דברזלה, בתוך צינור שעשוי מברזל, כמו קנה כזה של ברזל, ולחתמה בגושפנקה דברזלה, וגם יחתום אותו בחותמת של ברזל. למה? דילמה גן ומיני. אם זה לא יהיה שמור בתוך דבר כזה, הם אותם מזיקים, לא רוצים שיראו אותם, אז ברגע שהוא מכין את האפר, יכולים לגנוב את זה ממנו, כדי שלא יהיה לו איך לראות אותם. אבל אם אתה מכניס את זה לצינור ברזל וחותם, עם חותמת ברזל, אין להם רשות, אין להם שליטה בדבר שהוא חתום. ולחתום פומה כי יחד אלה לדזק, שיחתום את, פומו, את פיו של הצינור הזה גם בעוד איזה עניין, כמו חותמת הפרטית שלו, כי יחד אלה לדזק, כדי שלא ינזק הוא עצמו. רב ביבי בר אביי, מספר את הגמרא, שרב ביבי בר אביי עבד הכי, עשה כך, חזה, באמת ראה את אותם מזיקים, והדזק. בכל זאת הוא ניזוק. אף על פי שהוא השתדל להיזהר בכל הזהירויות שאמרו, בכל זאת הוא ניזוק. באו רבנן רחמי עלה ויצא. ביקשו עליו רבנן, בני הישיבה התפללו עליו שיתרפא, ובסופו של דבר נרפא מאותו נזק שהיה. כלומר, אומרים לנו חזה, לא כדאי להתעסק עם זה, אף על פי שאפשר לראות אותם, אבל לא כדאי להתעסק שאדם לא ינזק מאותו דבר. נעבור לפסקה הבאה. תניה, אבא בנימין אומר, אין תפילה של אדם נשמעת אלא בבית הכנסת. הממרה הראשונה הייתה מאבא בנימין, הגמרא מביאה עוד בשמו, אין תפילה של אדם נשמעת אלא בבית הכנסת. כלומר, אם רוצה שהתפילה תתקבל, יש הבדל גדול בין תפילה שהיא בבית פרטי לבין בית כנסת. שנאמר, לשמוע אל הרינה ואל התפילה. כך כתוב במלכים, במקום רינה, שם תהה תפילה. מה זה רינה? איפה יש רינה? בבית הכנסת. אדם שמתפלל בבית בדרך כלל הוא לא מנגן. אבל כשיש תפילה בבית כנסת, יש נגינות, יש שרים כולם ביחד. אז במקום שיש את הרינה שמרננים, משבחים את הקדוש ברוך הוא עם מנגינות, שם תהה תפילה. גם התפילה מתקבלת שם במקום הרבה יותר רוחני, הרבה יותר גבוה. אמר רבין ברב ועדה, אמר רבי יצחק, מניין שהקדוש ברוך הוא מצוי בבית הכנסת? כמובן שמלוא כל הארץ כבודו. אז מה הכוונה מצוי בבית הכנסת? כלומר ששכינה שורה שם יותר מאשר במקומות אחרים. האור הגבוה של ההתגלות האלוקית בבית הכנסת הרבה יותר מכל מקום של, שהוא לא בית כנסת. שנאמר, אלוהים ניצב בעדת אל. הקדוש ברוך הוא איפה הוא ניצב? בעדת אל, מקום שמתוועדים בו להתפלל לקדוש ברוך הוא. ומניין לעשרה שמתפללים ששכינה עמהם, עשרה שמתפללים אפילו במקום שהוא לא בית כנסת, זה גם, יש שם את השראת שכינה, שכינה עמהם, כמובן שזה צירוף, גם בית כנסת, גם עשרה, זה עוד יותר. אבל אפילו אדם שהפסיד תפילה במניין ואין עוד מניינים באזור. עדיף שיכנס לבית הכנסת להתפלל ולא בבית, כי שכינה שורה בבית הכנסת.
ומניין לעשרה שמתפללים ששכינה עמהם, שנאמר, אלוהים ניצב בעדת אל. עדת אל, עדה, לומדים מפסוקים, שהעדה זה מניין של עשרה. ומניין לשלושה שיושבים בדין ששכינה עמהם, שלושה דיינים יושבים לדון, מאיפה לומדים שהשכינה נמצאת איתם, שנאמר, בקרב אלוהים ישפוט. אלוהים שכאן, הכוונה לדיינים, לא לקדוש ברוך הוא, אלא ישפוט, זה, הרי הפסוק הזה הוא המשך הפסוק הקודם, אלוהים ניצב בעדת אל, בקרב אלוהים ישפוט. המשמעות השנייה זה מתייחס לדיינים, כמו שכתוב בתורה, עד האלוהים יבוא דבר שניהם, שניים שיש להם סכסוך ממוני, אז הולכים לבית הדין, כי פירוש המילה אל זה כוח, חוזק, והדיינים שהם הסמכות השופטת, גם הם נקראים בשם הזה. והקדוש ברוך הוא נמצא איתם, בקרב אלוהים ישפוט, שכינה עמהם. לכן גם יש סייעתא דשמיא לבית דין שפוסק את הדין, לאמיתה של תורה ומחפש את האמת, יש לו יותר סייעתא דשמיא. ומניין לשניים שיושבים ועוסקים בתורה ששכינה עמהם, אפילו חברותא, יושבים לומדים יחד, שכינה עמהם, שנאמר, אז נדברו יראה השם איש אל רעהו, ויקשב השם וישמע. איש אל רעהו, שניים יושבים ועוסקים בתורה, שכינה עמהם. אחר כך כתוב, ליראה השם ולחושבי שמו. מהי ולחושבי שמו? אמר רבשי, חשב אדם לעשות מצווה ונאנס ולא עשה, מעלה עליו הכתוב כאילו עשה. הקדוש ברוך הוא נותן שכר אפילו לחושבי שמו. אדם שחושב לעשות מצווה לכבוד השם, רוצה לעשות את רצון השם. אבל נאנס, מה יעשה? לא הצליח בסופו של דבר ליישם את המחשבה הטובה שלו. מעלה עליו הכתוב כאילו עשה. ומניין שאפילו אחד שיושב ועוסק בתורה ששכינה עמו, שנאמר, בכל המקום אשר אזכיר את שמי, אבוא אליך וברכתיך. בכל מקום ששמו של הקדוש ברוך הוא מוזכר על ידי שאדם יושב ועוסק בתורה, כבר אבוא אליך וברכתיך. וכי מאחר דאפילו חד תרי מבעיה? אם אמרת שאפילו באחד שכינה שורה עמו, אז בוודאי שבשניים, למה צריך פסוקים גם לשניים? אומרת הגמרא, יש מעלה בשניים שאין אותו באחד. תרי מכתבן מילה יהיו בספר הזיכרונות, חד לא מכתבן מילה בספר הזיכרונות. שניים שיושבים ועוסקים בתורה שכינה עמהם, ואז נכתב המעלה הזאת שלהם, השכר שמגיע להם, נכתב בספר הזיכרונות, כלומר, זה מלווה אותם הלאה, הזכות הזאת ממשיכה ללוות אותם להמשך, אבל חד לא מכתבן מילה בספר הזיכרונות. הוא יקבל על זה שכר, אבל יש בזה דרגה אחרת, כמובן ספר הזיכרונות, הכוונה כמין הנצחה כזאת מיוחדת. כל אדם שעושה מצווה זה מונצח ונשאר, ותמיד ודאי שהוא יקבל על זה שכר. אבל אצל שניים זה מלווה אותו בתמידות ברמה יותר גבוהה. שואלת הגמרא, וכי מאחר דה אפילו תרי, תלתה מבעיה? אם שניים, אז למה אתה צריך להוסיף שלושה של בית דין ששכינה עמהם? מהו דתמה דינה שלמה בעלמה הוא, ולא עתי השכינה כמה שמלן? היית אומר שדין, דינה, כשיושבים ועוסקים בדין תורה, שלמה בעלמה הוא. דין תורה זה לא לימוד תורה. אלא כל זה, לעשות שלום בין שניים, הם רבים על כסף, שלא יריב ביניהם, שואלים מה הלכה, אז בית הדין פוסק להם כדי שלא יריבו, אבל העיקר של הדין תורה זה לעשות שלום בין איש לבין רעהו, אבל אין פה עניין של לימוד תורה, אפילו שמבררים את ההלכה, היית חושב שאין פה עניין של לימוד תורה, כי זה עניין של מטרה לשם שלום בין בני אדם. וממילא השכינה לא באה, כמה שמעלן, דדינה נמי היינו תורה. בא להשמיע לנו שגם כשיושבים ומבררים את הדין של ההלכה, זה עצמו גם כן נקרא לימוד תורה. וכי מאחר דאפילו תלתה עשרה מבעיה? אם שלושה, ודאי עשרה. למה צריך פסוק אלוהים ניצב בעדת אל, שכשיש מניין שכינה שורה במקום? אומרת הגמרא, עשרה קדמה שכינה ואתיה. תלתה עד דייתווה. כשיש עשרה, השכינה מקדימה להגיע עוד לפני שיש מניין. בשלושה זה רק שהם יושבים ומתחילים ללמוד, לדון את הדין תורה, ללבן את הדברים. אז השכינה שורה. אבל כשרק מתכנסים, השכינה עדיין לא שורה. מה שאין כן, זה גם שלושה, ארבעה, חמישה וכן הלאה. אבל אם אמורים להגיע לפה עשרה, עוד לפני שהעשרה הגיעו, כבר בראשונים שהגיעו, כבר שכינה שורה במקום. באמת מתכנסים עשרה למניין וכו', צריכים לדעת, עוד לפני העשירי שנכנס, כבר שכינה שורה במקום. רק השלמות של הדבר כמובן זה כשנכנס העשירי, שיש לו מעלה מיוחדת שבזכותו הגיע לשם השכינה. אבל שורה עוד לפני כך מסביר פה רשי, שעוד לפני שמגיעים שכינה שורה. נעבור לפסקה הבאה. אמר רבי אבין בר עבדה, אמר רבי יצחק, מניין שהקדוש ברוך הוא מניח תפילין, שנאמר נשבע השם בימינו ובזרוע עוזו. בימינו זו תורה,
שנאמר מימינו אש דת למו. אש דת זה כינוי לתורה, ומימינו אש דת למו. ובזרוע עוזו אלו תפילין, שנאמר השם עוז לעמו ייתן. על מה זה נאמר? על התפילין, שנתן להם את המצווה הזאת של התפילין. ומניין שהתפילין עוז הם לישראל, שעל זה נאמר השם עוז לעמו ייתן, דכתיב, וראו כל עמי הארץ כי שם השם נקרא עליך ויראו ממכה. ותניא רבי אליעזר הגדול אומר, אלו תפילין שבראש. בזמנם היו יוצאים למלחמה, היו יוצאים עם תפילין. כל היום היו מניחים תפילין. וכשהיו יהודים יוצאים לקרב, היו יוצאים עם התפילין עליהם. וראו כל עמי הארץ כי שם השם נקרא עליך. זה התפילין שבראש, יש על זה את האות שין. התפילין של יד בדרך כלל מכוסים בשרבול או בבגד, אבל תפילין של ראש הם גלויים. וראו כל עמי הארץ כי שם השם נקרא עליך, היה נופל עליהם פחד גדול. גם המילים שם השם נקרא, זה ראשי תיבות, המילה שין, שין יוד נון. שם, השם זה יוד כו כה, זה יוד, נקרא זה נון. זה מרמז על השין של תפילין של ראש, שזה, היו רואים את זה, ויראו ממכה, זה עוז, זה כוח לישראל, שהיה מפיל אימה על האויבים. אז אם כתוב נשבע השם בימינו וזרוע עוזו, זאת אומרת שהוא עצמו מניח תפילין. כמובן שאין הכוונה שהקדוש ברוך הוא מניח תפילין פיזיים, הרי אינו גוף ולא דמות הגוף, לא שאנחנו נדבר על זרוע במושגים של בני אדם. אלא זרוע השם זה מסמל את מידת ההנהגה שלו עם העולם. כמו בזרוע נטויה, או ארץ אשר עיני השם אלוקיך בה, וחרה אף השם, זה לא שיש לו אף, או זרוע או עין, אינו גוף ולא דמות הגוף. אלא כל זה לסבר את האוזן במושגים שבני אדם מבינים, ארץ אשר עיני השם אלוקיך בה, הכוונה שיש השגחה מיוחדת על המקום הזה. זה הכוונה מראשית השנה ועד אחרית השנה. אז גם פה כשמדובר על הנחת תפילין, הכוונה היא מעין בחינה של הנחת תפילין אצל בני אדם, גם אצל הקדוש ברוך הוא יש את העניין הזה, שזה מדבר על דרכי ההנהגה. ידוע שהתפילין, יש את המרכז, שזה התפילין של ראש, יש את הרצועה שיוצאת ימין, שזה ספירת חסד, יש שמאל, שזה גבורה, אחר כך בקשר מאחורה, שזה, וראית את אחוריי ופניי לא יראו. שם הכל מתערבב. בקשר, החסד והגבורה נקשרים ביחד, אחד על השני, נקרחים, מתערבב. כי אצל, בעולמות עליונים יש הנהגה של חסד פשוט ושל גבורה פשוטה. כשבא לעולם זה מסתתר. החסד מתעטף בגבורה, הגבורה בחסד. יש דברים שנראים דין ובפועל בפנים יש חסד. כמו שכתוב שעם ישראל הכריז השם, הוא האלוקים. השם, שם הוויה, זה שם של חסד. אלוקים זה דין. ללמדנו שגם כשאתה רואה הנהגה של דינים, של אלוקים, דינים קשים בעולם, אבל בפועל גם זה השם, שם הוויה שגם זה חסד. לכן כשזה יורד לעולם הזה, הראש זה למעלה. אחר כך כשיורד להנהגה של העולם הזה, שזה מהכתפיים ומטה, אז מהקשר שהכל התערבב שם, פה בעולם הזה שוב רואים חסד שהוא ארוך יותר, תמיד רצועת ימין ארוכה יותר ורצועה שמאל קצרה יותר. לומר שהקדוש ברוך הוא מנהיג את העולם בבחינת שמאל דוחה וימין מקרבת. ימין זה היד החזקה, וזה חסד. יש שפע של חסדים שהוא מביא לעולם. הגבורה מצומצמת יותר. בהנחת תפילין יש שפע גדול שאדם מוריד על עצמו, על כל הבריאה, חוץ מהמעלות האחרות שיש בעניין. אז כשמדבר פה על הקדוש ברוך הוא מניח תפילין, מדבר על דרכי ההנהגה של הקדוש ברוך הוא איתנו, עם חסדים גדולים שהוא עושה עם ישראל. אמר לרב נחמן בר יצחק לרב חייא בר אבין, הנה תפילין דמראה אלמה, מה כתיב בהו? אלה התפילין של אדון העולם, מה כתוב בהם? אמר לה, ומי כעמך ישראל, גוי אחד בארץ. שהקדוש ברוך הוא מתפאר בעם ישראל, ומי כעמך ישראל, גוי אחד בארץ, זה מה שכתוב בתפילין של הקדוש ברוך הוא, ששוב זה מרמז על הפנימיות של הדברים. שואלת הגמרא, ומי משתבח קודש בריחו בשבחה יהודי ישראל? אחי הקדוש ברוך הוא משתבח בשבח של עם ישראל? אין. דכתיב, את השם האמרת היום והשם האמירך היום. אומרת הגמרא, כן, אין, כן, הקדוש ברוך הוא משתבח בישראל. כמו שכתוב בפסוק, את השם האמרת היום, מלשון אמיר האילן, אמיר העץ זה הכי גבוה. כלומר, אתה גידלת את הקדוש ברוך הוא בעיניך, שיבחת אותו, העמדת אותו בראש כל מה שיש לך בחיים, והשם האמירך היום. כנגד זה, גם הקדוש ברוך הוא משתבח בישראל, מרומם אותם, אמר להם הקדוש ברוך הוא לישראל, אתם עשיתוני חטיבה אחת בעולם, ואני אעשה אתכם חטיבה אחת בעולם. אתם עשיתוני חטיבה אחת בעולם, שנאמר שמה ישראל, השם אלוקנו, השם אחד.
ואני אעשה אתכם חטיבה אחת בעולם, שנאמר, ומי כעמך ישראל, גוי אחד בארץ. כלומר, העמים הקדמונים ראו כל מיני כוחות בעולם. אז הם לא הבינו איך אפשר שמאותו שורש יצאו כל הכוחות המנוגדים האלה. יש כוח של אש, כוח של מים, יש מלחמות, יש שלום, יש צמיחה, יש כל מיני כוחות בעולם. לכן היה ברור להם שיש כל מיני כוחות. אצל היוונים למשל, היה אליל שמופקד על דבר אחד, ואליל אחר שמופקד על דבר אחר, כל אליל על משהו אחר. זה אצל אומות העולם, האמינו בכל מיני אלילים. כי לא הבינו איך יכול להיות שאחד יהיה בו דברים שנראים הופכיים לחלוטין. לא הבינו שהקדוש ברוך הוא המקור, והוא מנהיג את העולם בדרך של השתלשלות בכל מיני דרכים. בא עם ישראל והכריז, יש אל אחד. פעם חשבו שיש הרבה כוחות בפיזיקה. היום יודעים ומחפשים כל הזמן את השורש האחד שממנו כל הבריאה, כל החומר שקיים, הכל נעוץ במרכיב אחד, ביסוד אחד. אז אתם עשיתוני חטיבה אחת בעולם, הכרזתם כלפי כולם ולימדתם את כולם שיש בורא אחד. גם אני אעשה אתכם חטיבה אחת בעולם, שנאמר, ומי כעמך ישראל גוי אחד בארץ, כלומר, עבורי אתם תהיו מעל הכל, לא דומים לאחרים בכלל לשאר האומות. אמר לרב חייא ברי דרבא לרב אשי, תינח בחד ביתה, בשאר בתי מאי, הרי בתפילין של ראש יש ארבע בתים, אז בבית אחד אתה אומר שיש את הפסוק הזה, ומי כעמך ישראל, מה יש בשאר הבתים? אמר לי שיש עוד פסוקים, גם על עם ישראל, כי מי גוי גדול ומי גוי גדול, אשריך ישראל, או הניסה אלוהים לקחת לו גוי מקרב גוי וכו', ולתיתך עליון, יש עוד פסוקים. שאל אותו, יהכי נפישה לטובי בתי. אם אתה אומר שיש את כל הפסוקים האלה, אז כבר זה יותר מדי. יוצא יותר מארבעה בתים. אלא, כי מי גוי גדול ומי גוי גדול, שני הפסוקים האלה, דדמיין להדדה, שהם דומים אחד לשני, בחד ביתה. כל אלה בבית אחד של תפילין של ראש. אשריך ישראל ומי כעמך ישראל, שני הפסוקים האלה דומים אחד לשני, בחד ביתה. או הניסה אלוהים לקחת לו גוי מקרב גוי, בחד ביתה. ולתיתך עליון בחד ביתה. אז אם אלה יש לך ארבעה בתים, שבכל בית יש את הפסוקים כפי שפורט כאן. וכולהו כתיבה באדריהם. וכל אלה כתובים בתפילין של יד בבית אחד. בתפילין של ראש הכל בארבעה בתים, כמו אצל בני אדם שיש ארבע בתים, גם שם כולהו כתיבה באדריהם. ושוב צריך להדגיש שכל דבר כאן מרמז על דברים עליונים, גבוהים, שחכמי הסוד עומדים עליהם. נעבור לפסקה הבאה. אמר אבין ברב עדה, אמר רבי יצחק, כל הרגיל לבוא לבית הכנסת ולא ביום אחד, הקדוש ברוך הוא משאיל בו. אדם שהיה רגיל לבוא בכל יום לבית כנסת להתפלל, ויום אחד לא מגיע, שלא אמר, טוב, במקרה לא באתי. אלא אפילו על יום אחד כבר הקדוש ברוך הוא מתעניין בו, למה הוא לא בא, איפה הוא? שנאמר, מי בכם ירא השם, שומע בקול עבדו, אשר הלך חשכים ואין נוגע לו. מה זה אשר הלך חשכים ואין נוגע לו? כלומר, שאם הוא לא בא לבקר את הקדוש ברוך הוא בהיכלו בבית הכנסת, אז זה כבר נקרא הלך חשכים, ואין נוגע לו, חס ושלום, שאין לו אור. לוקחים ממנו את האור שמגיע לו. אם לדבר מצווה הלך, נוגע לו. ואם לדבר הרשות הלך, אין נוגע לו. זאת אומרת, אם הוא הלך לדבר מצווה, זה לא נקרא אשר הלך חשכים. יש לנו דין של ההולך במצווה, של העוסק במצווה, פטור מן המצווה. אז אם הוא הלך על פי התורה וההלכה, שבמקרה הזה הוא היה צריך ללכת לאותו מקום, אפילו שזה על חשבון התפילה בבית הכנסת, אז אין עליו תביעה, כי הוא עשה כהלכה. אבל אם הלך חשכים, הלך בדרך לא נכונה לדברי העולם הזה, להבל שיש לו, אז חס ושלום, אין נוגע לו. יבטח בשם השם. המשך הפסוק זה יבטח בשם השם. מה הכוונה במילים האלה? זה בא להסביר את הקודם. מהי טעמה? למה אין נוגע לו? הרי לכאורה הוא אומר, הייתי צריך ללכת לעבודה, לעסקים שלי. משום דהבה ללבטוח בשם השם ולא בטח. מכיוון שאם הוא מרגיש, אני צריך ללכת לעסק, אבל יש תפילה. אז למה אתה אומר אין נוגע? התשובה היא, כי אתה צריך לבטוח בשם השם. לדעת שיש זמן של תפילה, יש זמן של עבודה. מה עם הפרנסה שבשעת העבודה, זה כבר בשעת התפילה, הרי לכאורה אתה לא עובד באותה שעה. תבטח בשם השם, שמזה לא תפסיד. אמר רבי יוחנן, בשעה שהקדוש ברוך הוא בא בבית הכנסת ולא מצא בעשרה, מיד הוא כועס.
שנאמר, מדוע באתי ואין איש, קראתי ואין עונה. זו תלונה של הקדוש ברוך הוא שמתלונן על עם ישראל, מדוע באתי לבית הכנסת ואין איש, קראתי ואין עונה. אפילו שיש אנשים, אבל אם אין עשרה, זה... שכינה לא יכולה לשרות שם, לכן זה נקרא ואין איש. כי בשבילו זה כמו שאין איש. אמר רבי חלבו, אמר רב הונא, כל הקובע מקום לתפילתו, אלוהי אברהם בעזרו. אדם שיש לו מקום קבוע לתפילה, מה זה לתפילה? תפילה אין הכוונה לכל השעה של התפילה, אלא רק לתפילת 18. זה נקרא קובע מקום לתפילתו. כשמדברים על תפילה, עיקר התפילה, הפסגה, זה תפילת 18. לכן חשוב שיהיה לו את המקום קבוע. קבוע זה לא חייב להיות על אותם סנטימטר, אלא 400 על 400. השיעור הזה של תוך 400, כל זה נקרא יחידת מקום אחת, שגם אם הוא קצת ימינה או שמאלה, אבל בתוך 400 זה נקרא קובע מקום לתפילתו. אלוהי אברהם בעזרו, יש לו סייעתא דשמיא מיוחדת. וכשמת, אומרים לו, אי עניו, אי חסיד, מתלמידיו של אברהם אבינו. אדם כזה שקובע מקום לתפילתו ונפטר, כבר מכנים אותו. אפשר לכנות אותו שהוא עניו וחסיד, והוא מתלמידיו של אברהם אבינו. על מה? על זה שקובע מקום לתפילתו. כלומר, עד כמה זה חשוב שכבר נותן לו את התארים הנכבדים האלה, שכשהוא מת אפשר להכריז עליו, על נפטר אסור להגיד שקרים. בעולם האמת, הנשמה מגיעה לשם ומשבחים אותו על דברים לא נכונים, זה צער לנשמה. אבל זה אתה יכול להגיד. למה? כי זה אמיתי. אם הוא קבע מקום לתפילתו, אז אתה יכול להגיד, היי עניו, היי חסיד, מתלמידיו של אברהם אבינו. ואברהם אבינו, מנלן דקבע מקום, איפה רואים שאברהם אבינו כשהיה מתפלל, היה הולך לאותו מקום, שאתה אומר שהוא מתלמידיו של אברהם, דכתיב, וישכם אברהם בבוקר, אל המקום אשר עמד שם. כשהוא קם בבוקר והלך להתפלל, איפה הוא הלך? לאותו מקום. לא התפלל איפה שבא לו, אלא אל המקום אשר עמד שם. ואין עמידה אל התפילה. שנאמר, ויעמוד פנחס ויפלל. שזה עניין של תפילה שהתפלל לקדוש ברוך הוא. יש בזה גם הסבר שכשאדם קובע מקום לתפילתו, הוא יותר מרוכז בתפילה. אם כל פעם מתפלל ממקום אחר, אז יש לו נפש הומיה רק לקלוט איפה אני עומד עכשיו, איפה אני נמצא. פעם רואה צבעים כאלה, פעם רואה ציורים כאלה, רואה רהיטים כאלה, כל מיני דברים שיש מסביב, אז הוא מוטרד מהם. אבל כשיש לו מקום קבוע, כשהוא רק עומד שם, הוא תכף ננעל רק על המילים של התפילה, והראש לא מבולבל עם כל מה שקורה שם מסביב. וממילא, כשהתפילה יותר בכוונה, ודאי שהוא מגיע לכל הדרגות האלה של אי חסיד, אי עניו, מתלמידיו של אברהם. אמר רבי חלבו, אמר רב הונא, יוצא מבית הכנסת, אל יפסיע פסיעה גסה. פסיעה גסה, כוונה פסיעה גדולה. יוצא מבית הכנסת, לא יפסע פסיעות גדולות, כלומר, יצא כתינוק הבורח מבית הספר, שהוא חיכה לצאת מכאן. אפילו שהוא ממהר לעבודה, זה לא שהוא מחפש לברוח, אבל זה לא דרך ארץ לצאת בצורה כזו. אמר רביי, לא אמרן, אלא למיפק. לא אמרנו, אלא רק לעניין היציאה. אבל למעל, להיכנס לבית הכנסת, מצווה למרהט. יש מצווה לרוץ. שנאמר, נרדפה לדעת את השם. כשזה לדבר מצווה, יש מצווה לרוץ, נרדפה לדעת את השם. אמר רבי זרע, מראש, בהתחלה, כי אהבה חזנה לאו לרבנן, כשהייתי רואה את החכמים, דקראתי לפרקה בשבתה, שרצים לשיעור בשבת, אמנה כמחליין רבנן שבתה. הייתי תמיד אומר, מחללים הבחורי ישיבות את השבת. כיוון דשמענה להד רבי תנחום רבי יושע בן לוי, כיוון ששמעתי את הדין הזה, שאמר אותו רבי תנחום בשם רבי יושע בן לוי, לעולם ירוץ אדם לדבר הלכה ואפילו בשבת, שנאמר, אחרי השם ילכו כאריה ישאג. אנא נמי ראיתנה, כששמעתי שאפילו בשבת מותר לרוץ לדבר מצווה, לעולם ירוץ אדם לדבר מצווה ואפילו בשבת, שעל זה זה לא נאמר, ההלכה הזאת שאסור לרוץ בשבת, אז גם אני הצטרפתי לריצה הזאת לרוץ לבתי הכנסת. אמר רבי זרע, אגרא דפרקה ריהתה, השכר הגדול שאדם יקבל על זה שהוא מגיע לשיעור תורה, זה על הריצה, כמה שיותר בתשוקה, יותר בלהט, שהוא מקריב כל מיני דברים, ורץ במהירות, לא קל לצאת לשיעור תורה, יש לו טרדות, יש לו עניינים, אבל הוא עוזב הכל ורץ בהתלהבות ובחום, מקבל על זה שכר גדול, ואפילו זה עיקר השכר. לא תמיד יודעים על מה בשמיים נחשב יותר. הוא אומר שעיקר השכר של הריצה לשיעור, זה הריצה עצמה. אמר רבייה, אגרא דקלה דוחקה. קלה זה הזמנים שהיו מתאספים לשיעור תורה, היו המונים באים לשיעורי תורה, בזמנים מסוימים בשנה, אפילו עמי ארצות היו סוגרים את כל החנויות, כל העסקים, היה זמנים שכולם באים לכמה זמן של שיעור תורה. השכר זה הדוחק.
למה? כי לשמוע שיעור שומעים, אבל מציק לאנשים שיושבים בצפיפות וחם וקשה, על זה מקבלים שכר גדול. אמר רבה, אגרא דשמעתא סברא. כשאדם יושב ומתפלפל בלימוד, עיקר השכר שלו זה על הסברה, כלומר על הדיון שהוא דן לאמץ את המחשבה כדי להבין, לא רק לזכור את ההלכות, אלא גם להיכנס לעומק, להבין מה מסתתר מאחורי, מה הסברות, לשאול, לתרץ, להתפלפל. אמר רב פאפה, אגרא דבית תמיה שתיקותה. השכר של בית תמיה, תמיה זה עצמות, כלומר מקום שיש שם מת, או בית האבל, אדם מגיע לבית האבל לנחם את האבלים, והוא מרגיש שהוא רוצה לדבר, לנחם אותם, אבל אין לו מילים, כולם כאובים, כולם... אז הוא שותק וככה רואים עליו את הצער. השכר שהוא מקבל זה על השתיקה. זה מלמד כמה דברים. זה מלמד גם שלא תמיד צריך לדבר. יש מצבים שדברי נחמה רק מציקים לאלה שיושבים שבעה. נפטר להם ילד חס ושלום. בא אחד יושב איתו, אומר, כן, אני מבין את הכאב שלכם. הם מסתכלים עליו, מה זה מבין את הכאב? אתה יכול להבין מה שאני מרגיש? איך אתה יכול להגיד הוא בא לנחם והוא לא מרגיש שהמילים האלה אדרבה, הם רק יכולות לגרום אפילו הפרעה לצד השני. אז אם הוא יודע שיש לו מילים נכונות ואמיתיות שיכול לחזק אותם, לעודד את ליבם, כמו לדבר על הישארות הנפש, על תחיית המתים, בצורה נכונה לחזק את הדברים, אז שיחזק אותם בתורה, במצוות, בעבודת השם. אבל אם הוא רואה שאין לו מה לומר, יושב וישתוק. עצם זה שהוא נמצא, זה כבר נותן להם דברי, נותן להם כוח, שהנה אנשים כאובים איתנו ביחד ומגיעים לכאן. ועל זה הוא מקבל שכר. אמר מור זוטרה, אגרא דתעניתא צדקתא. השכר על התענית זה לא רק על הצום עצמו, אלא יש מעלה גדולה לצדקה שנותנים בצום. אמר רב ששת, אגרא דהספדא דלויה. השכר על ההספד שמספידים את הנפטר זה דלויה. פשטות הכוונה דלויה שמרימים את הכל, וגורמים לאנשים, כלומר על ידי שמנגנים בקולות של בכי, אז מעוררים את האנשים לבכי ולהתעוררות. אבל יש בזה עוד הבנה, דלויה זה לרומם את האנשים, לא רק להרמים את הכל, אלא לרומם את האנשים. שהמטרה של ההספד זה לא רק להגיד הנפטר היה כך וכך, אלא לרומם את האנשים שיעלו למדרגה חדשה ממה שהיו לפני. מסבירים להם מה זה ואחי ייתן לליבו, רואים אדם נפטר, פתאום מתעוררים, אז מה, יום אחד גם אנחנו נעזוב את העולם. מה ניקח איתנו לעולם הבא? את התאוות, היצרים, את כל העבירות שעשינו, מה יצא מזה? אז אדם יתגבר, כמו שראינו למעלה, יזכיר לו יום המיטה. שזה להרים את האנשים לדרגה יותר גבוהה. אמר רב אשה, אגרא דבי הילולה מילה. השכר שאדם מקבל על זה שהוא בא לשמח חתן וכלה, זה לא רק על זה שהוא נוכח שם, אלא על הדיבורים, על המילים. אשריך שזכית בכלה כל כך נפלאה, איזה שבחים שומעים עליה. אשריך שזכית לבחור כל כך מיוחד. אלה דברים שנותנים שמחה לחתן ולכלה, כי תמיד יש את הלבטים. צדקתי בבחירה, אולי טעיתי, אולי הייתי צריך להמתין עוד קצת. אז כשכבר התחתן, תשמח אותו, תחזק לו את הקשר שיש ביניהם. נעבור לפסקה הבאה. אמר רב הונא, כל המתפלל אחורי בית הכנסת נקרא רשע, שנאמר סביב רשעים יתהלכון. סביב בית הכנסת, רשעים יתהלכון. זה מדובר על אדם שהוא מתפלל לכיוון אחר, לא לכיוון כל המתפללים, לזווית אחרת. אמר רביה, לא אמרן, אלא דלמה הדר הפה לבית כנשתה. זה מדובר שהוא לא מחזיר את פניו לבית הכנסת, אז נראה כאילו הוא מתפלל לאלוקים אחרים, שכולם מתפללים לכיוון אחד והוא לכיוון אחר. אבל מהדר הפה לבית כנשתה, אם הוא מחזיר את פניו לבית הכנסת, לטלן בה, על זה לא נאמר סביב רשעים יתהלכון. ההוא גברה דקמצלי אחורי בית כנשתה, היה אדם אחד שהתפלל אחורי בית הכנסת, הוא איחר לתפילה, אז התפלל מאחורי בית הכנסת, ולמה הדר הפה לבית כנשתה? לא התפלל לכיוון שכל הציבור מתפלל אליו. חלף אליהו, חזיה, ידמה לו כתייעה. ראה שם, עבר שם אליהו הנביא, נדמה לו כערבי. אמר לו, כדו בר, דו זה שניים. כמו שתי רשויות, קיימת כמה מרח, כך אתה עומד להתפלל לפני הקדוש ברוך הוא, כאילו אתה מתפלל אלוקים אחרים. שלף ספסרה וקטלה. הוציא חרב והרג אותו. כלומר, עד כדי כך זה היה חמור בעיניו של אליהו הנביא. אמר לעומר רבנן לרב ביבי ברבייה, ואמר אל הרב ביבי לרב נחמן בר יצחק, מה יקרום זולות לבני אדם? מה פירוש הפסוק הזה? אמר לאלו דברים שעומדים ברומו של עולם, כרום, כמו רום, גובה, עומדים ברומו של עולם, ובני אדם מזלזלים בהם. יש דברים מאוד גדולים, ואנשים לא יודעים עד כמה זה חשוב. רבי יוחנן ורבי אלעזר הסבירו את הפסוק הזה בדרך אחרת. דאמר תרוויו, כיוון שנצטרך אדם לבריות, פניו משתנות כקרום.
זה זולות, מה זה זולות לבני אדם? כלומר שהוא מזדלזל בעיני האנשים, שהוא נצרך לבריות, צריך צדקה, פניו משתנות כקרום, שנאמר קרום זולות לבני אדם. מהי קרום? לפי הפירוש הזה, מה זה קרום? לפי הפירוש הראשון, רום זה המילה, וכף זה כף הדמיון, כרום, כמו רום. אבל רב דימי מסביר אחרת, כי עתה רב דימי אמר, עוף אחד יש בקרחי הים, וכרום שמו, שם שלו זה קרום. וכיוון שחמה זורחת, מתהפך לכמה גוונים. כשהשמש מאירה עליו, אז פתאום הצבעים שלו משתנים, רואים כל מיני צבעים מתחלפים. אז גם זה פניו משתנות, אדם שמתבייש, פניו משתנות, מרוב בושה, נהיה אדום, לבן, אז זה הזדלזל בעיני אנשים. רבי עמי ורבי אסיד אמרי תרוויו כאילו נידון בשני דינים, אש ומים, שנאמר, הרכבת אנוש לראשנו, בנו באש ובמים. רבי עמי ורבי אסי אומרים שכשאדם מצטרך לבריות, זה כאילו שהוא בא באש ומים. אש זה חום ומים זה קור. כלומר, החילוף הזה שעובר עליו מחום שפתאום זורם לו בגוף, ועוד הפעם קור, מה שהגמרא אומרת, אזיל סומקה ועתך עיוורה. למה המלבין פני חברו ברבים כאילו שופך דמים? כי זה שאתה גורם לו לתנודה של דם בתוך הגוף, מהבושה שמסמיק, מחביר, זה כמו ששפך את דמו החוצה. אז גם כאן אומר, הרכבת אנוש לראשנו, כלומר, כששמת לי בן אדם על הראש, כן, הרכבת אנוש לראשנו, על ידי שאני צריך להיות משועבד, לקחת ממנו צדקה וכו', באנו באש ובמים. אז כבר ההרגשה של האדם זה כאילו בא באש ובמים. ואמר רבי חלבו, אמר רב הונא, לעולם יהיה אדם זהיר בתפילת המנחה. כלומר, זהירות מיוחדת יותר משאר התפילות בתפילת המנחה. שהרי אליהו לא נענה אלא בתפילת המנחה. זה זמן מיוחד שהתפילה מתקבלת. שנאמר, ויהי בעלות המנחה, ויגש אליהו הנביא ויאמר וכו', ענני השם ענני, ענני שתרד אש מן השמיים. זה סייעתא דשמיא המיוחדת, ששם כשעשו את המזבחות עם, כנגד נביאי הבעל, הוא עשה מזבח אחד והם אחד, וצריכים לראות איפה תרד האש. אז הוא התפלל, ענני שתרד אש מן השמיים. מה זה הענני השני? עוד תפילה. וענני שלא יאמרו מעשה כשפים הם. אחרי שתענה לי, עדיין יכול לבוא איזה יצר הרע ולהגיד, זה לא מהקדוש ברוך הוא, זה מעשה כשפים. לכן ענה לי שהדברים יתקבלו על לב ישראל, שירגישו באמת, ולא ייתנו ליצר הרע להיכנס. כי זה באמת רואים את זה, פעמים שהאדם רואה דבר אמיתי על פי התורה, שאמור לחזק אותו, פתאום היצר הרע מכניס לראש איזה מחשבה, אולי זה ככה, אולי זה ככה, אבל אתה רואה את ההיגיון הפשוט, בכל תחום אחר בחיים, הוא יום מנהל את החיים על פי ההיגיון. פתאום כאן מנסה להתחכם. זה יצר הרע שיכול לטשטש את האדם. אז על זה הוא מתפלל שלא יטעו ויכירו באמת הזאת. רבי יוחנן אמר, אף בתפילת ערבית, לא רק במנחה צריך להיזהר, גם בתפילת ערבית שנאמר, תיקון תפילתי כתורת לפניך, מסעת כפיים מנחת ערב. אתה רואה שגם בערבית יש משהו מיוחד. רב נחמן בר יצחק אמר, אף תפילת שחרית, גם בשחרית יש מעלה מיוחדת, שנאמר, השם בוקר תשמע קולי, בוקר יערוך לך ואצפה. אז זאת אומרת, כל תפילה של שחרית, מנחה ערבית, יש לה את המעלה שלה מזווית אחרת, והכלל השווה שבכולם, שאדם מתאמץ כמובן להקפיד על שלושתם. ואמר רבי חלבו, אמר רב הונא, עוד דבר שהוא אמר, כל הנהנה מסעודת חתן ואינו מסמכו, עובר בחמישה קולות. אדם שנהנה מסעודת חתן, הולך לחתונה, אוכל, שותה ונעלם. לא רקד לפניו, לא בא לתת לו מילים טובות, לא... זה כל אחד ברמה שלו. כתוב בהלכה שיש תלמידי חכמים גדולים או אנשים מכובדים, אפילו אם הוא לא רקד בחתונה, אפילו אם הוא לא אמר מילה אחת לחתן. עצם ההופעה שלו באולם, זה כבר גרם שמחה לחתן ולכלה. אז זה טוב מאוד, הוא שמח חתן וכלה. אבל כל אדם צריך לראות איזה דרכים יש לו לשמח את החתן והכלה. ואם הוא נהנה מסעודת חתן ואינו מסמכו, עובר בחמישה קולות. מה זה עובר? זה לא שיש פה איזה לאו דאורייתא, אלא הכוונה שהוא מזלזל בחמישה קולות שהקדוש ברוך הוא הזכיר אותם על העניין של חתן וכלה, שזה מראה את החשיבות של הדבר. שנאמר, כל ססון וכל שמחה, כל חתן וכל כלה. כל אומרים הודו את השם צבאות. זה נאמר בישעיה, על עוד ישמע שיבואו ימים, היום חתנים וכלות מתחתנים בירושלים, ולא יודעים שהם מגשימים נבואה, כמו שהזקנים והזקנות יושבים ברחבות ירושלים, או ילדים משחקים, וכל זה נבואות, שהיום רואים אותם, ולא יודעים שזו הגשמה של נבואה. אז שם, כשהקדוש ברוך הוא אומר שעוד ישמע בערי יהודה, נשמות, שהיו אז שממה, מעין אדם ומעין בהמה ומעין יושב, כל ססון וכל שמחה, אז שם הזכיר חמישה קולות. למה כל הוספה של המילה קול, זה בא לרומם את הדבר, להראות שהשמחה הזאת היא כל כך חשובה, כל כך נכבדה.
ואם האדם בא לשם ולא משמח את החתן והכלה, אז הוא מזלזל בחמישה קולות האלה, שזה מראה על החומרה של הדברים. ואם משמחו מסחרו, אמר רבי יושע בן לוי, זוכה לתורה שניתנה בחמישה קולות, שנאמר, ויהי ביום השלישי ביות הבוקר, ויהי קולות וברקים, פה זה כבר מיעוט רבים שניים, זה שתי קולות, וענן כבד על ההר, וקול שופר, זה השלישי, אחר כך, ויהי קול השופר, זה הרביעי, והאלוהים יעננו בקול, זה החמישי. התורה גם ניתנה בחמישה הקולות, השתמשה התורה בחמש פעמים בעניין של קול, להראות שאם משמח חתן וכלה, יש לו סייעתא דשמיא בתורה שלו. שואלת הגמרא, איני, וכי בתורה יש רק חמישה קולות, והכתיב, וכל העם רואים את הקולות. אחרי מעמד הר סיני כתוב, וכל העם רואים את הקולות, יש לך עוד שניים. סך הכל, שבע. אומרת הגמרא, אותן קולות, דקודם מתן תורה אבו. אין כאן קולות חדשים, אלא הקולות שכתוב לאחר מעמד הר סיני, הוא מדבר על אותם קולות שהיו לפני. רק הוא אומר לך, אותם הקולות שהיו שם, לא רק שמעו אותם, אלא וכל העם רואים את הקולות, אלה הקולות שמדובר לפני, זה לא שפה של קולות, אלא רק בא להוסיף פרט, שהקולות שדובר עליהם קודם, העם ראה את הקולות, שהיו רואים כל דיבור שיצא מהקדוש ברוך הוא, כמו ברקים של אש באותיות, אנוכי השם אלוקיך. רבי אבו אמר, כאילו הקריב תודה, אדם שמשמח חתן וכלה, זה כאילו שבית המקדש קיים, והוא הקריב קורבן תודה על המזבח. שנאמר, בהמשך הפסוקים שם, כל ששון וכל שמחה, כתוב, מביאים תודה בית השם. רב נחמן בר יצחק אמר, כאילו בנה אחת מחורבות ירושלים, שזה מצווה גדולה, שנאמר, כי אשיב את שבות הארץ כבראשונה, אמר השם. זה המשך הפסוק שם. ואמר רבי חלבו, אמר רבונה, כל אדם שיש בו יראת שמיים, דבריו נשמעים, שנאמר, סוף דבר, הכל נשמע, את האלוהים ירא ואת מצוותיו שמור, כי זה כל האדם. אמנם הפסוק, יש לו את הפשט שלו, אבל פה הוא דורש אותו על דרך הדרש, שזה בקומה אחרת, הוא מסביר את הפסוק. שכל אדם שיש בו יראת שמיים, הדברים שהוא אומר מתקבלים על לב שומעיהם, דבריו נשמעים, שנאמר, סוף דבר הכל נשמע, מתי זה קורה? אם אתה אדם שאת האלוהים ירא ואת מצוותיו שמור. אדם שיש לו יראת שמיים, אז כשהוא פונה ומבקש מאחרים, אז הם רואים שהוא לא מחפש את הכבוד שלו. רואים את זה על האדם. אז דבריו ממילא נשמעים. אפילו בטון של הדיבור, במנגינה, בהבעת פנים שלו. אם אין בו יראת שמיים, אפילו שהוא נותן הנחיות של תורה, של מצוות, אבל הם מרגישים שהכל מהשפה ולחוץ, זה לא הוא, אלא הוא רוצה להראות שהוא מבין והוא גדול והוא חשוב, אז לא אוהבים לשמוע אותו. אבל אם יש בו יראת שמיים, רואים שהדברים נובעים מתוך נקודת האמת שבו, אז דבריו נשמעים. מהי כי זה כל האדם? אמר רבי אלעזר, אמר הקדוש ברוך הוא, כל העולם כולו אלא, לא נברא אלא בשביל זה. וזה הקדוש ברוך הוא אומר את סוף הפסוק, כי זה כל האדם. כלומר, אדם שיש בו יראת שמיים, כל העולם כולו לא נברא, אלא בשביל זה. כלומר, היה שווה לי לברוא את כל העולם, רק כדי להגיע למצב שיש פה אדם, אפילו אחד, שיש בו יראת שמיים אמיתית. אז זה מראה כמה מעלתו גדולה. רבי אבא בר כהנה אמר, מה זה כי זה כל האדם? שקול זה כנגד כל העולם כולו. כל בני אדם בעולם, תשים אותם על כף מוזניים אחת ואותו בכף השנייה, הוא שקול כנגד כל העולם כולו. רבי שמעון בן עזאי אומר, ואמרי לה רבי שמעון בן זומא אומר, כל העולם כולו לא נברא, אלא לצוות לזה. לצוות מלשון צוות, ללוות אותו. זה כמו שיש מלך, ויש בארמון טבחים, משרתים, חיילים, קהל ענק. אבל כל זה בשביל מי? בשביל לשרת את אותו מלך. כך אדם שיש בו יראת שמיים, כל העולם לא נברא, אלא להיות צוות לאדם הזה, כדי שיהיה לו את כל צרכיו. זאת אומרת, יש מאפייה שכל מטרתה לאפות עשרות אלפי כיכרות לחם בשביל מה? כדי שאחד מהם יגיע אליו. ההוא מייצר חליפות, בגדים, למה? כדי שאחת מהחליפות האלה יגיע לאותו אדם. זה נקרא שכל העולם לא נברא, אלא לצוות לזה, להיות צוות, לשרת אותו, כי הוא ירא שמיים. אז כל העולם שווה בשביל אותו אדם. זה רואים כאן כמה צריך לעבוד על היראת שמיים. ואמר רבי חלבו, אמר רב הונה, כל שיודע בחברו שהוא רגיל ייתן לו שלום, יקדים לו שלום. שנאמר, בקש שלום ורודפהו. כלומר, לא רק תבקש שלום, אלא תרדוף אחר השלום. ואתה יודע שהאדם הזה דרכו לומר שלום, אתה תקדים להגיד לו שלום. ואם נתן לו ולא יחזיר, נקרא גזלן. אם אדם אמר לשני שלום, והוא מתירדה הראש לו בעבודה, ולא יחזיר לו שלום, נקרא גזלן. שנאמר, ואתם ביארתם הכרם, גזלת העני בבתיכם. מה שגזלתם מהעני נמצא בבתיכם. מה יש לגזול מהעני? הרי הוא עני. זה מרמז על גזלה של דיבור. שהוא אומר שלום, זה לא עולה כסף. אז העני יכול לומר שלום.
והעשיר עם הגאווה שלו, כל מיני חשבונות וטרדות, לא יחזיר לו שלום. זה נקרא שהוא גזל אותו, כי הוא כאילו השאיר אותו בלי כלום. לכן אומר, בקש שלום ורודפהו. שלא רק שתבקש את השלום, אלא תהיה אתה הראשון שמקדים שלום, אם אתה לא מכיר את האדם, לא צריך להגיד לו שלום. ואתה מכיר אותו, אתה יודע שהוא דרכו לומר שלום. אז ודאי שאתה צריך להזדרז יותר ולהקדים ולדרוש בשלומו.